אני לא המנחה, קוראים לי נעמי קציון למי שלא מכיר, והתבקשתי להציג את המנחה שלנו לשני המושבים הראשונים, יולי חרומצ'נקו, שהיא הייתה כתבת לחינוך, לענייני חינוך בארץ הרבה שנים, אני מניחה שכולכם יודעים, והיא גם סטודנטית להוראה ולחינוך בסמינר הקיבוצים, ואישה רבת פעלים, אני לא אפרט את הכל. אז אני מזמינה את יולי להנחות את לפתוח את הכנס ולהנחות את המושב. שלום לכולם וברוכים הבאים לכנס על עתיד ההשכלה בישראל, המשבר והאתגר. בכותרות של העיתונים מהשבוע האחרון למדנו ששנת הלימודים האקדמית הבאה תיפתח ככל הנראה בשביתה. אם כך זה אכן יהיה, וכרגע לא נראה שמישהו ממקבלי ההחלטות פועל כדי למנוע את זה, זאת תהיה השנה הרביעית ברציפות שלא התקיימה בשנת לימודים אקדמית מסודרת, בלי שביתה של מרצים, סגל בכיר, סגל זוטר, סטודנטים, האוניברסיטאות עצמן או כל אלה ביחד. בכך בעצם הופכים המרצים באוניברסיטאות דומים יותר למורים בבתי הספר, למזלם בשכר הם עדיין רחוקים, כי גם בבתי הספר כמעט ואין שנה בלי שביתה. תחושת המשבר הזאת שנובעת מהמצב שתיארתי ומהרבה גורמים אחרים היא שהצמיחה את היוזמה לכנס הזה שמוביליה עם המחלקה לחינוך באוניברסיטת בן גוריון בנגב, כשהמנוע הפעיל והדוחף הוא דוקטור חנוך פלום, ראש המחלקה, שידבר תכף. בזכותו של פרופסור יוסי יונה, חבר המחלקה לחינוך בבן גוריון וגם עמית במכון ון ליר, חברו ליוזמה גם אנשי תחום החינוך בראשות פרופסור דני ענבר, שייעץ לתוכנית וגם הוא תכף ידבר, והמרכז לצדק חברתי על שם יעקב חזן במכון ון ליר בירושלים, שהפך שותף מלא בתכנון. את הכנס הכינה נעמי קציון, שראיתם כאן. שותפים נוספים בעיצוב ובתרומה הפעילה לכנס הם הפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה, בראשות פרופסור אופרה מייזנס, שתשתתף במושב האחרון, ובית הספר לחינוך באוניברסיטה העברית בראשו של פרופסור וקסלר. אנחנו חייבים תודה מיוחדת גם לקרן אברט בישראל, שהיא שותפה נאמנה בעיצוב הכנסים והסמינר הכלכלי החברתי שמקיים המרכז לצדק חברתי על שם יעקב חזן במכון ון ליר, כבר 6 שנים. עוד תודה אנחנו חייבים לפרופסור גבי מוצקי, מנהל מכון ון ליר, שנתן את הסכמתו לכנס בהתלהבות בשל החשיבות שהוא מייחס לנושא, והוא גם יכבד אותנו בהרצאת הפתיחה בהמשך. זאת תהיה הרצאה מנקודת מבט היסטורית, שתבהיר לנו בעצם איך האקדמיה עבדה פעם, למה זה לא עובד יותר ומה צריך לקרות כדי שזה יעבוד אולי בתנאים החדשים. בבסיס הכנס הזה עומדת התפיסה שמערכת החינוך היסודית והעל יסודית ומערכת ההשכלה הגבוהה הן מערכות שנמצאות על רצף עקרוני מהותי אחד. שתיהן בעצם עוסקות בעיצוב פני הדור הבא של החברה הישראלית. שתי המערכות האלו סבלו בעשור האחרון מהתקפות מתמשכות מצד מייצגי הרעיונות הנאו-ליברליים בקרב מקבלי ההחלטות. שתיהן סבלו מקיצוצים תקציביים של מיליארדים שחתכו בבשר החי, לשתיהן מונו רפורמטורים שהם אנשי כלכלה והון, שהתנו את החזיר התקציבים שנלקחו מהן בשינויים מבניים ברוח השוק החופשי, שתיהן סבלו מירידה במעמד המקצועי והציבורי של המובילים שלהם, המרצים והמורים, ושתיהן, באופן מפתיע ומצער אולי, לא השכילו לנהל מאבק משותף על עקרונות שהן בסך הכל עקרונות דומים מאוד. במהלך הכנס הזה נשמע עוד על סיבות העומק למשבר, על התפקידים הרצויים של האקדמיה והאם היא ממלאת אותם, על שוויון ואי שוויון, אתנוצנטריות ורב תרבותיות, ועל המטרות שלהן צריך לשאוף כדי להיחלץ מהמשבר ולשפר את הטעון שיפו. הכנס הזה יכלול דברי פתיחה של חנוך ושל דן, הרצאת פתיחה של גבי מוצקין, 3 מושבים והרצאת סיכום. בתום כל מושב יושארו 10 דקות לשאלות ודיון מהקהל, ואנחנו מזמינים אתכם להיות פעילים, להשתתף, לשאול. אני מקווה שיהיה לכולנו כנס מעניין. אני רוצה להזמין את חנוך פלום. שלום לכולם. כפי שכבר שמענו, אנחנו עומדים כמובן בפתחה של שנה סוערת כנראה, כאשר אנחנו גם בסיומה של שנה אקדמית סוערת מאוד. יום העיון הזה הוא תולדה של המשבר במערכת החינוך בכלל וההשכלה הגבוהה בפרט. בתקופת השביתות, כאשר היה ברור שהמשבר הזה לא ייפטר עם סיום השביתות והדיון במהות של הנושאים חייב להימשך,
באותה תקופה כל אמירה, כל הצהרה, כל הפגנה התפרשה כחלק ממאבק להעלאת משכורות, והדיון התפרש במסגרת צרה של מאבק זה. אך המאבק על עתידה של ההשכלה הוא רחב ועמוק יותר. על כן באותה תקופה החלטנו במחלקה לחינוך להוביל דיון שיהיה רציני בזירה הציבורית. לא מדובר כאן במטה לחמנו אלא בנפשנו. על הציבור בכללותו להיחשף לשאלות של עתיד ההשכלה בישראל ולהיות מעורב. כוחה של האקדמיה מוגבל ויש מי ששוקד על צמצומו. בפעולה משותפת ניתן להשמיע קול שיבטא את חרדתנו לאיכותה של החברה הישראלית בהקשרים שונים. לכן, כפי שציינה יולי, פנינו למכון ון ליר והצענו שיתוף פעולה כזה, וכפי שהזכירה יולי, אנשי ון ליר נרתמו לפעולה בהתלהבות רבה. ואנחנו כמובן מודים להם על כך. המשבר הוא משבר מתמשך וחסר תקדים בחומרתו, הוא פוגע בחוסן החברתי ומהווה איום פנימי מוחשי. אני רוצה לשתף אתכם בשיחה שהייתה לי אתמול עם נשיאת האוניברסיטה, אוניברסיטת בן גוריון, פרופסור קרמי. ואני אתמצת את הדברים של שיחה ארוכה במילים ספורות שהדהדו וחזרו והדהדו. תסכול, תחושת חוסר אונים, לא ברור מה אפשר לעשות כדי לשנות את המציאות הבלתי אפשרית הזאת. אין אפשרות של תכנון מעבר למיידי. אם פרופסור קרמי מעמדתה רוויית האחריות הישירה למערכת מבטאת תחושות כאלה, לנו לפחות יש את הפריבילגיה והחובה לבחון את התהליכים והאתגרים, לדון בהם ולתרום לעיצובה המושכל של המודעות הציבורית. אמנם למערכת החינוך הישראלית היו ויש לא מעט הצלחות ואסור לנו לשכוח אותן, אך החוויה של המעורבים במערכת היא של משבריות הולכת וגוברת, והספקות מסביב לאופקים חדשים ורפורמות שמתרגשות עלינו מערערות ומאיימות. הספקות האלה כמובן הולכות ומתגברות. הספקות הולכים ומתגברות. מי שפתח את העיתון הבוקר מצא במדור הדעות של דה מרקר קריאה לרפורמה חינוכית יסודית שלא פחות ולא יותר, וכאן אני מצטט, תצטרך לשבור את המונופול של האקדמיה על החינוך ותכניו ולפתוח את שוק החינוך לתחרות. זהו השיח שעלינו להתמודד איתו, שיח בו החינוך הוא שוק והאקדמיה היא מטרה לשבירה. התחרות בלשון הציטוט היא תחרות לפירוק הסולידריות החברתית. שיח זה חוזר ונשנה, והשימוש במונח כמו הון אנושי, מונח שכשלעצמו אין בו רע עד שמתברר שהאנושי הוא משני לחלוטין להון, השיח הזה הוא שיח שהולך ומתגבר. הדגש על בחירה, כפי שמופיע גם באותו מאמר שממנו ציטטתי, הוא חשוב, בעיניי הוא חשוב מאוד. הוא מאפשר יצירת משמעות שהיא אמורה להיות מרכזית במעשה החינוכי ברמותיו ובגווניו השונים. אך כמובן שהמשמעות של בחירה יכולה להתפרש פירושים שונים. במסגרת היום הזה אנחנו שמנו מספר דגשים. דגש אחד הוא הדגש על יחסי הגומלין בין רמותיה השונות של מערכת החינוך היסודית, העל יסודית והגבוהה. התוכנית מבטאת רב דוריות עם הפנים הנשואות לעתיד. חשבנו לנכון לשלב אנשים צעירים בגילם עם צעירים ברוחם, סטודנטים עם חוקרים צעירים וותיקים יותר. וכפי שכולכם יכולים לראות, בקהל שותפים לא מעט סטודנטים הצומחים בתוך המערכת ומייצגים ערכיות ומעורבות חברתית שעליה אנחנו מברכים, הם התקווה. התוכנית מובילה אותנו מפרספקטיבה על ההיסטוריה של ההשכלה, המאירה את ההשכלה היום, לדיון עכשווי בשאלות שוויון הזדמנויות והפרטה,
סקטוריאליות לעומת ממלכתיות. תפקידי החינוך והאקדמיה יוארו מזוויות שונות במושב השני, בעוד המושב השלישי ייקח אותנו בצעד נוסף לעבר העתיד. אובדן הרוח, הנושא של שיחת הסיכום של יוסי שריד, אינה סתם מליצה. הרוח היא ה-humanities, שאנחנו מוצאים אותם הולכים ונעלמים באקדמיה, והרוח היא הספיריט של ההשכלה בכלל וההשכלה הגבוהה בפרט. אני רוצה להודות לכולכם, לקהל שיושב כאן, שעתיד ההשכלה בישראל נוגע לו. תודה מיוחדת לפרופסור גבי מוצקין, מנהל מכון ולניר, לפרופסור דן ענבר, ראש תחום חינוך בוולניר, ותודה שהיא מיוחדת במיוחד לנעמי קציון, מהמרכז לצדק חברתי ודמוקרטיה על שם יעקב חזן במכון ולניר, שעבדה ללא לאות על תכנון היום והוצאתו לפועל. אני רוצה גם להודות כמובן למשתתפים שנאותו לשאת את דברם ביום העיון, ולנצל הזדמנות מיוחדת זו לברך את פרופסור זאב צחור על זכייתו בפרס הרצל. אני רוצה להזמין את פרופסור דן ענבר, ראש תחום החינוך במכון ולניר, לשאת דברים. שלום לכולם. בשם המארחים, מכון ולניר, אני רוצה ראשית דבר להודות לכם. אחר כך ליוזמי הכנס. המחלקה לחינוך באוניברסיטת הנגב, המרכז לצדק חברתי, הפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה, תחום החינוך, בית ספר לחינוך של האוניברסיטה העברית, ובעיקר לנעמי כאורח החיה והמנוע של הכנס. היפגשו כולם יחדיו בלתי נועדו, והסיבה מאוד מאוד חשובה. החינוך מהמסד ועד לטפחות, מכיתה א' ועד לפסגת השכלה גבוהה, עבר השנה טלטלה גדולה. טלטלת השביתות, שאומנם העירה אותנו, שהצמיחה הבטחות לרוב, ואפילו פתחה אופק חדש, אך טרם נשאה פירות בשלים. ואפתח במוטו מסיים את הכנס הנוכחי. לאן אלמה הרוח? כיצד זלינו על מסלול שהולך והופך אותנו מעם הספר לעם הארץ? ועם כל הכבוד לשבת הראש, הכוון העניין על העיתון. אשתדל למצות את דבריי בשלוש אפיזודות קצרות. אפיזודות הראשונה. הייתי חבר בוועדת השקילות. תפקיד הוועדה היה לקרוא את עבודות הדוקטור שנסו באוניברסיטאות בחול. אני נוהג לקרוא להם דש, דשד, דשדים, דוקטורים של דואר. והתפקיד שלנו היה לשקול עם כותביהם זכאים לגמול או לתוספת שכר. היו עבודות טובות, היו עבודות פחות טובות. אך בסופו של יום, לאחר שקראתי וקראתי וקראתי, לא נשאר לי אלא להתפטר מוועדת השקילות. אז לאן אל מהרוח? ועדת השקילות איננה סיפור בודד. היא דוגמה לתופעה חברתית רחבה הרבה יותר, שאפילו מצאה לה ביטוי בבית מחוקקנו. ואני תוהה כיצד זה הפכנו מחברה שוחרת השכלה ותרבות לחברה רדופת תעודות ותארים. האפיזודה השנייה מביאה אותנו מהרמה החברתית שאלה השכלה הגבוהה. כפרופסור אמריטוס, יש לי זמן, הרשיתי לעצמי לשתת במסדרונות הפקולטה למדעי הרוח. 35 חוגים, היהלום שבכתר. פגשתי כמה סטודנטים. אפילו שוחחתי מספר עמיתים ותיקים. אך בעיקר נחשפתי לרוח הפרצים של הכיתות הריקות למחצה. נחשפתי לדלדלותה של הפקולטה למדעי הרוח. יש לזכור, בלי סטודנטים אין לא מדע ולא רוח. התורות שלנו לא מתחילות כאן, הן מערכתיות, ואת שורשיהן ניתן כבר לגלות בבית הספר. וזה מביא אותי אל אפיזודה השלישית. המקום, כיתה י"א, בית ספר תיכון, מרכז הארץ. התלמידים בוחרים מגמות התמחות לקראת בחינות הבגרות. המחנכת רואה את מה שהילדים בחרו, היא קוראת, פניה מתעצבות. היא ניגשת לאחת התלמידות ושאלת אותה, מה קרה? את הרי תלמידה מאוד מוכשרת, תלמידה מצטיינת, אז מדוע בחרת פתאום את המגמה ההומניסטית להתמחות בה? והתלמידה בראש מורכן ובעיניים מושפלות משיבה, גם בבית כעסו עליי. נו, אז לאן אל מהרוח? כמו בכל סיפור חינוכי יש לנו גם מוסר השכל.
לכל סיפור מוסר השכל. וכיוון שהחיים והמוות ביד הלשון, ננסח את מוסרי השכל בלשון הכסף של כלכלת האוצר. אחד, החינוך הוא חשוב מדי מלהשאירו לחסדי היד הנעלמה של השוק הפוליטי. שניים, יצירת ידע ורכישת דעת מבוססים על תהליכים ארוכי טווח, על מחקר בסיסי ולמידה משמעותית. מחקר וחינוך אינם כספומט שבעזרת כרטיס פלסטי מזומנים היד והדעת בן רגע. שלוש, ואחרון חביב, הגיע הזמן שהתייחסו אל המחקר ולחינוך כאל קרנות של השקעה מניבה ריבית כעבור זמן, ולא כמו אל חשבון עובר ושב. וזה בקיצור בעברית אוצרית. תודה. תודה רבה לפרופסור דן ענבר על שלוש האפיזודות שלו והמוסר השכל. אני רוצה להזמין את פרופסור גבריאל מוצקין, ראש מכון ון ליר, שעבר דיקן במדעי הרוח באוניברסיטה העברית, לדבר על 200 שנות השכלה. יש לי פה הרצאה כתובה, אבל הדברים הם כל כך בנפשנו, שאני שוקל אם בכלל לקרוא אותה, או להגיד כמה מרגשותיי, לומר אותם. ואני רוצה להתחיל בזה שבוא נתאר לעצמנו שאנחנו חיים במדינה דמיונית בשם אלבנדיה. עכשיו, באלבנדיה יש מישהו שקוראים לו הממנה על התקציבים במשרד האוצר. ובאים גוף של אנשים שיש להם ועדה ואומרים שאנחנו רוצים כסף למוסד מסתורי ששמו אוניברסיטה. ואותו ממונה יש לו גם כן בריאות, יש לו גם כן כבישים, יש לו מזכורות, יש לו כל מיני דברים. והוא שואל את עצמו, למה טוב? זה אוניברסיטה. למה טוב זה השכלה? למה אנחנו בכלל צריכים דבר כזה במדינה שלנו? במיוחד שזה רק עולה כסף ולא מכניס. ואז הוא שואל את האנשים שמולו יושבים, למה אנחנו צריכים אוניברסיטה? והם עונים לו ככה. קודם כל, אנחנו צריכים מחקר, כי אנחנו חיים בחברת עתירת ידע, ואי אפשר להתמודד בשוק הכלכלי העולמי בלי מחקר. ואז הוא אומר, זה יופי, אבל למה לא פשוט נייבא את המחקר מאמריקה? מה אנחנו צריכים מחקר משלנו? הוא אומר, זה כל כך יקר, יש Large Hadron Collider בסרן, זה עולה מאות מיליארדי דולרים. מה, אתם רוצים לבנות פה? Large Hadron Collider? מי צריך את זה? אז אומרים לו, לא מחקר, אנחנו גם צריכים לחנך את כולם, אנחנו צריכים להשכיל את כולם, להיות אזרחים טובים, שייכים לחברה טובה, וכך הלאה. הוא אומר, זה יופי, אבל לזה אני צריך בתי ספר. למה בכלל אני צריך לממן אוניברסיטאות שהם ייתנו לי חינוך כללי לאזרחות או משהו כזה? ואז עונים לו, אבל היום מתחנכים באוניברסיטאות בכל המערב בין 25% ל-60% מכל שנתון. ואז הוא אומר להם, חבר'ה, זה יקר. זה יקר מאוד. אף פעם לא הייתה בהיסטוריה האנושית שום מקום בעולם שכל כך הרבה אנשים התחנכו. ואז אומרים לו, תראה את האוניברסיטאות הפאר של גרמניה במאה ה-19. ואז מפני שהוא ממונה על תקציבים מאוד מאוד משכיל, הוא אומר להם, אני בדקתי בדיוק מה שאלטהוף עשה במשרד הפרוסי ב-1890, ואני מגלה שרק 3% של כל שנתון למדו באוניברסיטה. וכל הנובל פרייסס שלהם, פרייסי הנובל שלהם זה 3%. אני לא יכול לממן 50% של שנתון ללמוד באוניברסיטה או בהשכלה בשום צורה שהיא. ואז אומרים לו, מה, זה מיוחד למדינה, לבנדיה? אז הוא אומר, לא, תיסו לאיטליה, לצרפת, לגרמניה, ואתם תראו שיש אותה בעיה. אם אנחנו, שאנחנו מאמינים שהשכלה והשכלה גבוהה, זה חלק ממה שנחלת וזכות לכל אדם בחברה שוויונית, אנחנו א' צריכים לתת פתרון לבעיה הזאת, ואם אנחנו לא יכולים לתת פתרון לבעיה הזאת, אלא רק נבכה, אנחנו לא נזכה במאבק הצודק שלנו לשמור ולפתח את ההשכלה הגבוהה. אנחנו צריכים לבוא בפתרון קונסטרוקטיבי, והפתרון הקונסטרוקטיבי לא אומר תיתן מה שנתת לפני 5 שנים, הפתרון הקונסטרוקטיבי אומר למה אנחנו חושבים שצריכים להגדיל את התקציב של המוסדות להשכלה הגבוהה. ועל מנת לעשות את זה אנחנו צריכים לפתח מצע לעצמנו. עכשיו זה הבעיה.
אני עכשיו רוצה לעשות במשך 5 דקות לגזול מזמנכם ולעשות איזושהי סקירה היסטורית. מה קרה? כמו שהבטחתי. עכשיו אני רוצה רק עבר דבר אחד להביא שלפני שאנחנו מתחילים. אוניברסיטה יכולה להיות מותאמת לחברה שבה היא קיימת, והיא יכולה להתנגד לחברה שבה היא קיימת דרך ביקורת, אבל תמיד יש לה יחס פונקציונלי לחברה שהיא קיימת, כי החברה שבה היא קיימת מקיימת אותה. כך שהיא לא יכולה לחיות באיזושהי אנקלבה באיסלנד. למה נוסדו אוניברסיטאות? הרי אוניברסיטה זה המוסד הישן ביותר, הוותיק ביותר במערב. אוניברסיטאות לא נוסדו לחלן את התרבות ולא לבצע פעולות מדעיות, אלא לתמוך בתרבות המאורגנת הדתית של הקתוליות בימי הביניים. וזאת הייתה הסיבה לזה שהתפתחו אוניברסיטאות, והפיתוח הזה הוא יחידי במינו, כי אם שואלים למה המערב עלה על כל תרבות אחרת, אני אטען שזה בגלל ייסוד של השכלה גבוהה ומיסוד של השכלה גבוהה, ולא צריכים לשוות עם סין או יפן, פשוט לשוות עם ביזנטיון בימי הביניים, ולהראות מיד שהאוניברסיטאות של המערב, שבביזנטיון למדו עשרות ספורות או מאות של אנשים, ואף פעם לא בפילוסופיה, באירופה המערבית יש יותר מ-60,000 סטודנטים כבר במאה ה-13 לפילוסופיה, מדע וכל דבר אחר. מספרים עצומים, עשרות אוניברסיטאות, מעמד משכיל, וזה הבסיס לכל מה שקרה בתרבות מאז. כלומר שיש עוד יתרון מסוים במספרים מסוימים. אוניברסיטאות שרדו, אבל מפני שהפונקציה שלהם השתנתה, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו בעקבות זה, מה תפקיד ההשכלה בימינו ובמה זה שונה מן העבר. מפני שאנחנו צריכים להבין שמוסד ישרוד כל עוד שהוא יודע להמציא תפקידים חדשים לעצמו. הוא לא שורד אם הוא ממציא את אותם התפקידים שהיו לו תמיד. האוניברסיטאות פרחו במאה ה-19 בגלל שתי סיבות, א', פיתוח של מדעים, ובית עלייתן של התרבויות הלאומיות. האוניברסיטאות נתפסו כתומכים הגדולים בלאומיות של המאה ה-19, והעלייה של מדעי הרוח באוניברסיטאות האלה הייתה תלויה באופן חד-חד ערכי לגיבוש, עיצוב והגנה של תרבות לאומית לפעמים מאוד אגרסיבית. כן? שנבין את זה שברגע שיש נתק בין התרבות הלאומית לתפקיד של מדעי הרוח, אז האזרח ישאל בצדק, למה אני משלם? עכשיו, למה האוניברסיטה? מפני ששתי הפונקציות האלה, מדע ולאומיות, החליט מי שהחליט לתת למקום אחד לאוניברסיטה, כלומר איך לחנך את האליטה המושלת ואיך לגלות את העולם סביבנו, כי חשבו מי שהחליט, וזה פרוסיה, שכדאי שהאליטה המושלת ידע משהו על איך לגלות את העולם סביב. ולכן יש פיתוח במאה ה-19 לאוניברסיטה הגרמנית. בארצות האחרות זה לא קרה, בארצות האחרות כמו צרפת סגרו את האוניברסיטאות במאה ה-19, וסגרו אותם כי ראו אותם כמוסד מיושן, קתולי, דתי בחברה מחלנת, והפרידו בין מחקר ובין הוראה. הגרמנים, הפרוסים, העניים החליטו שאין להם כסף, ובגלל חיסכון איחדו את המחקר ואת ההוראה, אך בנת לחסוך כסף, והם מאוד פחו על כך. עכשיו, לפרוסים הייתה היסטוריה לתפארת, כי כבר ב-1717 הם החליטו על חוק חינוך חובה לבית ספר יסודי. המדינה הראשונה שביצעה את הפעולה הזאת, יש רק הייתה בעיה אחת, לא היו מורים. ומפני שלא היו מורים, זה לקח להם 40 שנה לעצב את המורים על מנת ללמד בבתי הספר. היה חוק והיה יישום. אותו דבר ב-1809, אם אני לא טועה, הכניסו את הבגרות, אבל אופציונלית לכניסה לאוניברסיטה עד 1834. למה? אין די תיכונים. כלומר, הם תפסו את החוק בענייני חינוך כיעד, ולא כדבר שאפשר לבצע אותו. זה כמו החוק האוסר עישון במסעדות בארץ, שלקח כמה שנים ליישם אותו, אז זה אותו דבר, הם תפסו את זה, וככה, טופ דאון, הם שינו את כל מערכת החינוך. כלומר, שינוי במערכת החינוך, לדאבוני,
לא יכולה להיות גורפת אם היא bottom up, וזאת הבעיה שלנו, אחת הבעיות שבמדינה המרכזית, הבונפרטיסטית, הצופצנת שאנחנו, הריכוזית שאנחנו חיים, אנחנו לא נוכל לעבוד אלא top down בעניין הזה. עכשיו, למה פיתחו את הרעיון של מחקר? איך הגיעו לרעיון של מחקר? הרי במאה ה-18 הצורה לקבל פרופסורה באוניברסיטה הגרמנית הייתה ברורה לכולם. זאת הצורה להתחתן עם הבת של הפרופסור. כן? וזה היה נפוץ מאוד. במאה ה-19 זה השתנה, וזה השתנה בצורה בגלל זה שהמרצים הצעירים לא היו פרופסורים ולא היה להם מזכורת. עד המאה ה-20 לא שילמו למישהו מתחת לדרגת פרופסור מניין מניין מזכורת באף אוניברסיטה גרמנית, וזאת אומרת שהוא היה תלוי לגמרי בכספי מחקר שהממשלה באופן מבודד באוניברסיטאות הקימה קרנות מחקר שלהם החוקרים הצעירים היו צריכים לפנות על מנת להתקיים עד שהם יהיו פרופסורים. ובזה המדינה רצתה להנגיד את המרצים הצעירים לפרופסורים ולראות שזה אינטרסים שונים ושהם התקוטטו אחד יחד. וזאת הייתה המדיניות, וזה עבד לתפארת באוכלוסייה קטנה של 18,000 תלמידים בכל פרוסיה, עם 20 מיליון תושבים או משהו כזה. זה מדובר פה באוכלוסיות קטנות מאוד. אל תשכחו שהספר החשוב של הגל נתפס ב-800 אקזמפלרים, שזה לקח 40 שנה למכור את כל האקזמפלרים. בזה יש את כל מרקס, כל ההגליאניזם של השמאל והכל. מדובר פה בצמר קבוצה שהיא יותר קטנה של הלומדים ופרופורציונלית ביישוב, לא לדבר על מדינת ישראל. לזה נכנסו קרנות פרטיות, והקרן הפרטית הגדולות של קייזר וילהלם גזלשפט והדברים האלה שהם על המדינה אבל שזה מימון חיצוני, והתעשיינים הגדולים כמו קרופ התחילו לממן מחקר בנושאים שמעניינים אותם בסוף המאה ה-19, והביאו בפעם הראשונה בסוף המאה ה-19 לאיחוד בין האוניברסיטה והתעשייה. כלומר, אלה הם לא דברים חדשים. אבל כמו שאמרנו, הבעיה של חינוך המונים הוא בעיה גדולה גם לפרופסורים, כי זה מביא לירידה חברתית בפרסטיג'ה של הפרופסור. הפרופסור בגרמניה של 1914 זה בן אדם שנחשב בדרגה של אלוף בצבא, ומקבל אותו מזכורת ומקבל אותה דרגה. זאת אומרת, אין הרבה. יש בערך פרופורציונלית למספר הסטודנטים רבע או חמישית מספר הפרופסורים פמה. שיש לנו. כלומר שאין הרבה כאלה והם נחשבים מאוד גבוה. ברור ברגע שיש חינוך המוני, אז הפרופסור נמצא במצב מאוד מאוד משוסע, כי אם עכשיו הוא אמור להיות כמו מורה בבית ספר, הוא אמור לנסות לשרת את האינטרס החברתי שלו. והדבר הזה מחלחל במצב שכשאנחנו חושבים על זה, מה מטרתה של אוניברסיטה, אתם תראו לאורך כל הקו, וזה לא דבר פסול, זה כל אוכלוסייה עושה זאת. גם כן השאלה המאוד מדהיגה, מה זאת הסוציולוגיה של המעמד האקדמי. עכשיו, מה קורה כשיש מחקר מדעי בתוך האוניברסיטאות? שיש לחץ גובר לקחת את הכסף של המחקר ולתת את זה להוראה במוסדות כגון מכללות. וזה קרה באנגליה, זה קרה בכל מדינות העולם, ואז המכללות מנסות להיות אוניברסיטאות. כאשר הפעולה היא כפולה, קודם נותנים את הכסף להוראה, ואחר כך הכסף של ההוראה מנותב למחקר, כי כל פרופסור מעוניין לעלות, כל מורה מעוניין לעלות את רמת הפרסטיג'ה שלו. זה קרה גם בארצות הברית. זה אופן כולל, אבל זה אומר שאנחנו עדיין לא פתרנו בעולם את הבעיה של היחס בין מחקר והוראה. ואנחנו היינו יכולים לראות את זה מאוד יפה, מפני שלנו נראה בשיטה שלנו כאילו שהמחקר הוא יותר רווחי מההוראה וההוראה היא הפסדית. אני יכול להגיד לכם כאיש רוח שאני חלמתי על זה, כי הפקולטה שלי קופחה לדעתי, שיפרידו את הפקולטה שלי מהאוניברסיטה ואני אממן את עצמי. דרך, ובדיוק כמו שהמרכז הרב תחומי יוצא, אני ידעתי שאני אהיה רווחי ואני יכול לתת לכם את הסטטיסטיקות לראות את זה. ואני יכול לתת לכם את הסטטיסטיקות לראות את זה כי הוראה, וזה למה ספקים פרטיים נכנסים להוראה? הם נכנסים להוראה כי אם עושים הוראה נכון זה דבר רווחי בעליל. זה ברור שרק השיטה שלנו הופכת אותה ללא רווחית. לא שלנו בארץ, שלנו בעולם. ולכן אני חוזה לא לאוניברסיטאות בארץ, אבל משבר להשכלה בכל העולם, לא רק לגבי תכנים. הרווארד
$40 מיליארד, תשרוד, יופי. אבל הרווארד, איפה שהם מוציאים, $100,000 פר סטודנט פר שנה. כן? זאת לא הבעיה שלנו. כלומר, שאנחנו רואים שתי התפתחויות בעולם שלנו. אחד, שיש ספקים אחרים פרטיים המתחרים עם מערכת החינוך, וההפרטה היא תוצאה בדיוק של זה שאין יחס מוסדר בין המדינה ומה שהמדינה מוכנה לעשות ובין הגורמים הפרטיים. ואני חושב שהבעיה הזאת תחמיר. עכשיו, בדבר שני, האוניברסיטאות בעולם הופכות להיות מסחריות בעצמם על ידי אקזקיוטיב בי-איי, דרבי בארץ, כל מיני דברים כאלה, שוב שזה מראה שכל דרבי בארץ לא הייתה מגיעה ארצה, לא דרבי ואפילו לא לטביה הידועה, אם זה, הם לא היו רואים בזה שיש בזה מומנט של רווחיות. אז איך זה שהאוניברסיטה הציבורית הישראלית מצליחה להפסיד כסף, אז יבואו ויגידו, היא מצליחה להפסיד כי היא עושה מה שלא רווחי והם עושים רק מה שכן רווחי. זה לא נכון. אני לא אומר שרווחיות צריך להיות הכלל שלנו, אבל אנחנו צריכים לדעת שההצדקה שלנו לא יכולה להיות מליצית, לא בהשכלה ולא בחינוך. אנחנו צריכים לחשוב איזה תפקידים אנחנו ממלאים בחברה, כי הסטודנט של העתיד יהיה הרבה יותר חזק מהסטודנט של היום, הסטודנט להשכלה אוניברסיטרית, הוא יהיה צרכן, ויהיה לו הרבה אפשרויות לבחור. הוא לא יהיה איש האוניברסיטה העברית 1952, כשיש אוניברסיטה אחת במונופולין הישראלי. וזה אומר שאוניברסיטה תצטרך לראות את עצמה כמו כל מוסד, כמוסד המשווק את עצמה בצורה קצת יותר יעילה מהיום לצרכנים. אני רוצה עכשיו לסכם את מה שיש לי לומר. לדאבוני, האוניברסיטה במאה ה-21 והשכלה במאה ה-21 גם תימדד על ידי קריטריונים כלכליים. אבל קריטריונים כלכליים, כמו שכולנו יודעים, זה קריטריונים שהם גם לא כלכליים, כי אנחנו ממציאים אותם. וכל כלכלן יודע את זה. וזה אומר שאנחנו צריכים לדאוג לכך שיש לנו מדדים, ואנחנו נעשה את זה פה בבניר גם כן, שמדדים של מה זה הספקים, מה זה הישגים, מה זה מדידה לגבי חינוך והשכלה, שתאפשר לנו להתמודד בזירה הציבורית נגד אלה האורבים לרעתנו. ודבר שני, אני רוצה להגיד גם כן, שאוניברסיטה חייבת להיענות לדרישות הצרכן העיקרי, המממן העיקרי שלה, המממן העיקרי של האוניברסיטה העברית, של האוניברסיטאות בארץ, אני רוצה לומר, ושל ההשכלה בארץ, זה לא הממשלה, זאת החברה הישראלית. זה המממן העיקרי דרך המיסים. הממשלה פה זה רק גורם ממצע, והממונה של אלבנדיה חוסה, מה שהוא עושה, מפני שהוא בין השאר, חושב שזה מה שהחברה רוצה שהוא יעשה. ואם אנחנו רוצים להתנגד לזה, אז אנחנו צריכים לשנות את הדעה בחברה כולה, וזה אומר שאנחנו צריכים להסביר לחברה למה זה טוב שאנחנו עולים להם כסף, בעד מה הם משלמים. זאת אומרת שאנחנו צריכים לתרום לעיצוב הזהות, האידנטיטי של החברה שבה אנחנו חיים, בצורה שהחברה הזאת מוכנה לקבל. במידה ואנחנו יותר מדי כופרים בעקרונות החברה שאנחנו חיים בה, אני יכול לבשר לכם שהחברה לא תהיה מעוניינת לממן אותנו. אני חושב שלדעתי זה ברור מאוד. ועכשיו, והשאלה, וכלומר אנחנו יכולים לומר שאנחנו עושים שני דברים לחברה, אנחנו מחזקים את החברה ואנחנו גם תורמים לה מבחינת רווחתה, מפני שבלי אוניברסיטאות לא יהיה קמח. אנחנו גם צריכים לתת, כלומר האוניברסיטה המודרנית אמורה לתת גם קמח וגם תורה. עכשיו יש דבר אחרון שאני רוצה להגיד וזה חשוב לי. אנחנו נשמע הרבה על איך שצריכים להעלות את השכר של המורים, של הפרופסורים, של I don't know what, כאילו שאם אני אקבל מחר שכר של $200,000 אז יהיה לי מורל יותר גבוה. זה בטוח נכון. אבל אני אגיד לכם, במדינות שהכי הצליחו בחינוך לפי דוח מקינזי כמו פינלנד, אין שכר גבוה למורים יחסית לחברה אחי. אין שכר גבוה. מה שיש למורה בחברה הפינית זה הערכה. כשיש כשמורה בבית ספר יסודי נכנס למסעדה, כולם קמים מתוך כבוד. ועל ידי זה שלמורה בבית ספר יסודי קמים מתוך כבוד, אתם יכולים לתאר לעצמכם איך ההורים מתייחסים למה שקורה בבית הספר, ואם הילדים שלהם לומדים או לא לומדים את מה שהם צריכים ללמוד.
אני חושב שזה דבר נורא נורא חשוב. אנחנו חייבים לכבד את עצמנו, אנחנו חייבים ליצור את המורל הגבוה שלנו, להיות משוכנעים במסר שלנו ובמה שאנחנו עושים, רק אם אנחנו לא, רק אם אנחנו משוכנעים בעשייה שלנו, נוכל לשכנע אחרים שהם צריכים לתמוך בנו. תודה רבה.